שאנחנו מדברים על רבי נגוליש, רבי נתן, כל מיני שבחים שנגיד, עוד לא מגיע טיפים מהיום מגדולתו. רבי נוסנם הזה, אני אומר רק דברי רבי נתן. כן, אבל צריכים לבשלתי, אנשי הרבים, צריכים לדבר מהם, אבל לא הכל נערק רביני. הוא עלה על הכל. הייתי רבינו. הלוואי, אם הוא היה עמד בעולם באנשי שלמנו, והיו מדברים מזה, ומפרסמים אתם רבינו, מה זה רבינו? או יפה הגולה, כבר עולם מתקרבים לרבינו. אבל השקר זה מפריד. ומעבר, מעבר את העילה, השקר, כן, אבל השם יזבור, אנחנו אסור להרר על השם יזבור, כן, יבוא הזמן, יבוא לכל זמן, יבוא הזמן שיעביר השקר מן העולם, יגדל ויתגדל האמת, רק אנחנו צריכים להאמין ולהתחזק בתפילה, להתפלל, לדבר משם הסבור, מהסרטיים, ללמוד בספר, ללמוד כדי תפילס, סוסיים. מה שכתוב בספר, ללמוד בסוסיים. כן. בלי שם, בלי שם לב, בלי... זה, אני אומר, ברוך אתה, שם, כמו גר. כן. אתם זוכרים את הסיפור הזה? שאתם אמרתם שאתם לא רציתם לגמור לשתות חלב. אתם שתיתם... לגמור לחלב של האמא. של האמא. כן. אז אני רוצה שאתם תספרו. אז הלכתי, אני הצעתי את זה. אז היא אמרה לי, אתה כבר גדול. אתה עוד לא מתבייש? מה זה אצלך? עוד התחלתי לבכות אותו, אני רואה את הדעת, מה היו... וגם כן, אני זוכר שאני הייתי בין כמה שנים, אז... הייתי חולה מאוד. ואני, היה לי מלחמה עם המלחמה, המלך המוות. אני הרגשתי שאני עומד למות, אבל אני... בן כמה היית? אני לא זוכר. 10, 5, 6. בקטנות. פחות. פחות מ-10. מה הרגשתם? הכל פונים. מה הרגשתם שמלאך אמר? הייתי חולה מאוד ונעשיתי חלש מאוד. כי מי שחולה צריכים לתת לו איזה דבר להחיות את נפשו. חלב. והיא נתנה לי חלב ומים. אני קיבלתי, תן לי חלב. אבל לא יאללה. היא נתנה לי חלב ומים. אז אמרתי לו, אתה נותנת לי חלב ומים, אני רואה את זה רק חלב. אחר כך, אני נתתי יותר טוב, אז אמרתי לאמא, אני חלש מאוד, אני צריך קצת בשר, מרק, היא נתנה לי, שלושה מטבעות. זה כמו היום שלושה גרושים, שלושה. אני הלכתי למלון
האבא של צור שם. היא בשלה טוב, כן. היא נתנה לי 3 גרוש לקנות את מרק. מרק. חתיכת בשר, חתיכת טוב. נו, נו. אני תרמתי את המרק. אני לא תרמתי בבית מרק. אז זה היה, הרגשתי טעם טוב. כן. אבל השם יזבור, איך זה לי הנשמה? בניסים, אני ראיתי כמה פעמים, ניסים, ניסים, השם יזבור, הראה לי שהוא נותן לי בשביל לחיות. אז זה ריפא אתכם, המרק הזה ריפא אתכם. כן, כן. נתן לכם כוח. אבל היא נתנה לי אולי 2 בנים או 3 בנים. אני הייתי צריך כמה שבוע, שבועיים. לא היה לנו. אני חי בנס. היה עניות גדול. והם קיבלו הכל באהבה בשמחה. אהבה ואימא, כן. אתם אמרתם לי שהיה רעב, אימא שלכם הייתה נותן לכם לחדר לחתיכת לחם עם טיפה של זית, שמן זית. כמה טיפות. טיפות של שמן זית. אז אני ביקשתי, תן עוד כמה טיפות. שהיא אמרה לי, מה, היא צעקה עליי. אני צריך את השמן בשביל שבת. אל תדבר כלום. זה מספיק. ואגב אני הלכתי, ונתתי את הלחם עם הטיפות שמן, נתתי לאיש אני אוהב את טבריה, זקן, זוג, זקן וזקנה. והוא הלך, נדק שני לבות. איש אני, אז אני רציתי לעשות צדקה וחסד, צדקה. לקחתי את הלחם, לא היה לי כסף, לקחתי את הלחם. הלכתי לי, האיש זקן, והוני הזה, ונתתי לו, ושמו היה יוסף נוח. יוסף נוח, כל כך היה שמו. כי אני זוכר עד היום השם שלו, יוסף נוח, 2 שמות. זה היה, בפרשת נוח, זה אחרי סוכות, אחרי ברשת, נוח. אני, זה היה ביום ראשון, אני הלכתי ונתתי לו בשמחה את הלחם עם הטיפות שמן זית. אני הלכתי, נתתי לו, אני חשבתי שאני עשיתי צדקה גדולה, הוא ואשתו, הם יאכלו, כן, כן. אני הלכתי לחיידר, אבל לא היה לי מה לאכול. אני נתתי את הלחם. אז כואב לי הראש, כאב לי הראש, מאוד. אני הייתי צריך לאכול, ואין לי. אז הרב היה דרכו יום ראשון לספר לתלמידים השבוע אוי לך הפרשת נוח. כן, עומד כמה פעמים כדי שידעו שזה השבוע פרשת נוח. הוא הסתכל על כל התלמידים, הוא הבחין בי שאני לא אשמע כלום, כי לי אני לא נמצא בבית. אני לא אשמע כלום ולא אשמע ולא יודע כלום. אז הוא עזב אותי, והוא אמר, אחר כך הוא קרא אותי סובר.
תגיד, איזה פרשה אמרו? אני לא יודע, אני לא ידעתי ולא יודע. הראש היה כואב לי. ולא שמעתי מה שהוא אומר. כן. נו, הוא יקר איתי באכזריות כזה. מה זה? אני אומר כמה פעמים ככה, שהשבוע פשוט נוח, איפה היית? אתה לא יש... מה זה? איפה היית? הוא יקר אותי. הייתי מתבייש מפני כל התלמידים, הוא כל כך יקר אותי באכזריות, כן. מן כמה היית סבא? זה קטן. ילד בן 5-6. כן, מתחילים ללמוד חומש. חומש, משהו שנרח. אוי, אמרתי, מהיום אני לא אתם כבר, אני צריך, אם לא, אני אקבל מקום. אני לא יודע אם את בשבוע משהו שנות. אבל בכן, נתתי עוד פעם. ליהוני הזה את הלחם. אוי, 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 אצלי, כל היהדות, כל מה ששמעתי מעניין רוחני, מעניין רוחני, מעניין אמונה, מעניין התורה, אוי, אצלי, קיבלתי ידיעות חדשות, מה שלפי, קודם לא ידעתי מן השם, מזור, מן התורה, אני שומע שיש תורה ושמזור, שמזור, אוי, אצלי, אוי, אצלי, שמחה גדולה. ואני הייתי הכי גרוע מכל הילדים, הכי גרוע. נולדתי בבית בעניות. וגם כן אני גם כן הייתי ילד חלש, כן. אני, יש לי ניסים שאני חי, שאני יכולתי לחיות. אני למדתי, אני הקמתי. השכמה, והדלקתי נורה קטנה, היה לנו נורה קטנה של מצווה 2. הדלקתי את הנורה ואמרתי תהילים, והתפילה התחלתי להתפלל. אז כל השבוע הדלקתי את הנורה על כמה שעות, וחסר ב... אם היו להם בקבוק של נפט, זה בקבוק היה משבת לשבת. ואני השתמשתי מהבמה, הגיע שבת, היה נפט. אז הם אמרו, אוי סוגר לנו צעות. הוא דלג את הנפט, אין לנו... ואין לנו לגמור את השבוע. וגם כן, אני נולדתי איש חלש מאוד. ניסים איך שאני נתגדלתי ואני חי. כן, אבל ברוך השם. ואני הייתי פשוט מאוד,
לא יהיה לי רצון חזק להיות איש כושר באמת, לעבוד השם באמת, וללמוד ולצפל. נו, בפרט שהתחיל השנים של אחי בר מצווה, התחיל המלחמה של חטות נעורים, כן, מחשבות, וידעתי מה זה. נו, מי יכול לספר? מי יכול לשער? אז מה עשיתם עם החטאות נעורים? איך התגברתם? מה עשיתם? מה עשיתם כשהגעתם לגיל נעורים? היו לי מלחמות קשות, והיו לי כל פגם, כלשהי, מחשבה או איזה... לא יחדשו לי, לא פגמתי כמו היה נכון לבצלם. הכל גם כלשהי, זה היה אצלי כמו האיש הכי ירוש שבועילו. ומצאתי לי מקום בשם זבורך לתורה. וזה הביא אותי לשם זבורך. מה שעבר עליי, דווקא, ואני התגברתי, לחמתי, ואמרתי, אני אוהב את השם מזבורך, כי איך שהיא היה. אני רוצה לעבוד את זה. אני, כן. אני התפללתי בבית כנסת, אבל אני התפללתי בהתלהבות, באמונה ובאמת, כן. שאני הייתי יחיד בזה. ואני הייתי נהיה כמו משוגע. היה איש זקן אחד, שמו יענקב קסיר. יענקב קסיר. הוא היה קצת ספר, והיה איש כושר. הוא היה מחסידים של יען שם, אבל הוא אהב אותי מאוד, הוא שמע התפילה באמת ובהתלהבות, כן, הוא אהב אותי מאוד. הוא היה בטבע קמצן גדול, כן. גם על צדקה הוא היה קמצן גדול. והוא בא אליי, במקום שעמדתי והתפללתי, והיא נתן לי מטבע גדולה. כן, נתן לי ביד מתנה, מטבע גדולה. אז אני התפללתי, הוא כל כך קמצן, הוא נותן לי מטבע כזה. זה היה לפני שידעתם מי רבנו? לפני... כן! הרבה לפני זה. כן. לפני שהתחתנתם, לפני הכל. לפני החתונה, לפני שהתחתנתם. כן, אבל... מי יכול לשאר, מי יכול לתאר, מי חיות, מי... ולא היה לי מי שידבר איתי, מי שיחנך אותי. אני הייתי תומד בעצבות, כן, שבור. במשבע. אבל זה יכול להיות תומד במשבע. כי הייתי שבור, וזה יקרב אותי לשם זבור אחר תומד.
ויבואי לטובה. מה עשיתם? הלכתם לצדיקים? מה... הלב הנשבר. שהייתם שבורים. אז מה עשיתם בשביל לצאת מזה? מן הלב הנשבר? מה... התפללתם יותר? הלכתם לצדיקים? כן. התגגעתי, היו לי געגועים לשם זבור. ואני התביישתי, אני חשבתי שרק אני יש לי יצור הרע, יש לי תאוות, וכולם הם נקיים. אני לא ידעתי מה שיש לי אצל החרם. אבל אמרתי, כל התאוות וכל הצרות וכל... הכל, אני גריה יותר מכל רואינו, מכולם. אני לא ידעתי שהחרם יש להם גם כן יצור הרע. בטוח? כן. אז מה עשיתם? הלכתם לצדיקים? הלכתם... אני רק ידעתי שאני קניני. אני יש לי קלין, הוא אדמו של קלין, הוא יודע, הוא בעלי הקודש, והוא יודע, הוא בחסלות, ואני בעצצורל, הוא יודע, מכיר אותי, והוא... ואני הייתי שמח מאוד, כי הקלינים הם כל מנכס החסידות יש להם איזה דבר מיוחד שהוא מתפאר הוא כן שהוא עבד השם אוי כאן אז אני חשבתי שהאדמור שלי, קלין, הוא יותר גדול מכל האדמור. כי הם צועקים מצבי. ואני אהבתי לצעוק לשם מזבור. הם צועקים, אבל אני צעקתי, הוא היה איש דקן על ידי. הוא אמר לי, אתה רשע. אני זקן, אני כבר לא שומע, ואתה רוצה לעשות את החרש לגמרי. מה אתה רוצה ממני? מדוע אתה צועק? כל כך. אז אני חשבתי שהאדמו"ר שלי הוא בחסלות. הוא מכיר אותי, הוא בריא הקודש, והוא... יש לי... אוי אני... יש לי אדמו, קבין. אוי, עד שבטרתי את הקבין, עד שם. כשזכיתי להתקרב לרבני, הקליפות מקודם שהיה לי קלין זה היה לי בלבולים יש אדמוירים שהם בחסרות אדמוירים והוא היה בעצור בעצור לא היה אדמוירים רק בחסרות אז אני חשבתי לפני בית המשיח, כל מה שמשיח איננו עוד לא בא, אז אדמו"ר מן בחסדות. לא יכולים להגיע לחסדות. הקדושה שלהם, כל אדמו"ר הוא קודש, אבל קלין הוא קודש קדוש. אבל ברוך השם, השם הזה הוא עשה לי ניסים, ש
שזכיתי להתקרב לרבני, וזכיתי להבין ולראות ולהרגיש מה, מה שזה היהדות ומה שזה התורה. אבל לא היה לי מי שידריך אותי, לא היה לי את רבני. וידעתי מרבנו, אחר כך שראיתי להתקרב, אז מה ידעתי? אני ידעתי מה שאני יודע עכשיו. אבל כל ידיעה שאני זכיתי להרגיש האמת, הרגשתי, זה אמת כזה, אין כמו היו. זה... עד שזכיתי לפטר את קדין בכל הקליפות, כי נזכרתי לרבינו, נסעתי לירושלים, ובירושלים היא עיר של תלמיד חכום הם גויין הם צדיעי גויין גדול, אבל עם של שלמנו הם לא ישבו והם נכנעים אצלם, מה ש... בכל דיבור ששמעתי מעם של שלמנו הרגשתי אמת כזה, ראיתי, הבנתי. השם זוך נתן לי חוכמה ושכל, להבין. אני ראיתי את רב נפתולי כהן, הוא איש חוכם ומשכיל, והוא היה חוכם גדול, והוא היה בנאי, הוא יכול לבנות בתים גדולים, הוא בנה את בית הכנסת. אבל את רבי ישראל קרדונר הכרתם לפני כולם, כן? את רבי ישראל, את רבי ישראל קרדונר הכרתם לפני כולם, לפני נפתולי כהן. בוודאי. קודם כל את רבי ישראל. בוודאי, קודם כל רבי ישראל. הוא פתח לי כל השערים. על ידו זכיתי להבין, זכיתי, כן. והאיש נפתולי, אני שאלתי אותו שאלות, מה לעשות, מה יצורו להם. והוא אהב לדבר איתי, הוא ראה את התמימות והאמת שלי. אז הוא אהב אותי מאוד. הוא לא היה יכול, הוא היה מאחר כגדול. הוא היה כבר זקן, ואני... וגם כן אני פשוט, והוא היה בן תורה, והוא דיבר איתי, הוא לא אוהב לדבר הרבה, אבל הוא לא דיבר הרבה, אבל היה זה, היה והדברים שלו, היה חוכמה קדושה. והוא יכנס בי רוח חדש, כן, זה עניין הרבה, כן. הוא הסביר לי, מה העניין, האמונות קוזיות, כן, הוא אמר שזה קוזיות, זה קוזיות, אמונות קוזיות. אז אני חשבתי, הקרבי, האדמו"ר שלי, קרליני, הוא לא גזען. אז זכיתי לילה שגם הוא איתם ביחד. אז זכיתי לילה להבין את זה, כי אם לא הייתי מבין, היה לי צור גדול. זה הלב. יש בליבי פגם, כן, מום. נו, מה היו עושים? דיבור חסן, אז הדיבור חזר לי, שהדיבור ששמעתי
יעשו שלומנו ירושלים, אוי לי לנחמה ישיה ישועה ונחמה ויהו, אייר בי אור גדול, לידע מה זה, כן, הייתי קרלין, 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 וגם כן כולם, אני החזקתי מכולם, מכל השגון, רק השגר שלי הוא קודש וטור וקרלין, אז שפתרתי את זה, אז שזכיתי להבין שזה שגר, גם קרלין וגם כולם. כן, אבל הייתי שמח בחלקי שזכיתי להוביל שזה לראות ולהבין ולהסיק שזה שקר וזה אם. נגד כל העולם ונהפך. כן, אני הבנתי כך, מי אתה? מה אתה יודע? מה אתה מבין? השם הזבורך מסמצי מעצמו, יצחוק ביה גם כן. כן. זכיתי להרגיש, לראות ולהבין שזה אמת וזה שקר. זה... זה היה בזמן שכל העולם היו משוקעים בשקר, באדמיון. אני זכיתי לראות להדף מכולם. ולא השפיע עליי, הם רבים, הם גדולים בתור, מי אני, מה אתה? לא, האמת הוא חזק, הוא גיבור חזק מאוד כזה שאין כמו... כל דיבור ששמעתי מאנשי רבינו, רבי נתן, הבעל של גיטל, אחר בסור, התמימות שלו, האמת שלו, הדיבור שלו, הפנים שלו, הדיבור שלו. אני ראיתי שכולם הם בקום. אם התואר שלהם הם אמרו, זה, רבי נתן, זה עובד השם. אני הייתי בירושלים וקיבלתי מזה דיבור וזהו נכנס בליבי ובאתי לטבריה עם סחורה חדשה, ניגונים חדשים וסחורה חדש, זה לא סחורה מקודם. אז כולם ידעו שסחורה היו בירושלים. זה היה נס ממנו שמזבוך, נאמר למען הטבע, אי אפשר להבין. אני הייתי נולד אצלם, ואני ידעתי שזה היה שמיים, וכולם היו להם שם של שקר, שהם יהיה שם, שהם... אבל השם מזבוך נתן לי חוכמה ושכל, והבחנתי וידעתי וראיתי והבנתי. אז זה לילי המחרגס, לילי המקדוד, לא הייתי יודע מרמי כלום. זה דווקא זה קירב הייתי. כן, זה היה מתנות טובות, הבאתי לך מתנה מהסוסויה, מחלוקת. זה היה מתנה כזה שאין בו עולם,
עכשיו תיתן כל הגזם שבעולם, אני רוצה, אני רוצה. אין, עבר הזמן. אבל גם היום עוד לא במשיח. האמת לא כל כך, כן, אבל העולם מתחילים לשמוע ולהבין. רבי נחמן, רבי נחמן, וכל ימי חיי, או יראים, מפחדים לגויה בסכר ברוסלב. ועכשיו יוכלים לקרוא בכל מקום בסכר ברוסלב. אני אראה לי קשה אותה לשם לזבוך. מדוע האמת, אם הוא מתגלה האמת, או כבר אוי לו התיקון. מתי יהיה זה? איך אפשר שתהיה עגולה? איך אפשר? אז עכשיו אני רואה מלפני שמונה משונה ועד עכשיו. אני רואה כוח כזה שהעולם הם ממשיכים לעצום להבינם, או יראו שכל העולם יתרחקו מברסלב, כי כל הגדולים היו מתנגדים. והיו, כן. זה נס פלא, פלא כזה. אז הבן הקורי שמע, אני הבאתי לך מתנה מאז ישראל. כל העולם יחלוק יהודה. ואז מי יתקרב אליי, אין האנשים שלי. מה שהם סבלו, הם סבלו על הדעות ודעות אלו, הם הכינו למשיח. אנשי רבינו ויצפיפי רבינו, כל דיבר, כל דיבר, אבל השקר זה משם העיניים, מעבר העיניים, כן, ולחר למבזם את האמת, את האמת, אתה מבין? אבל כבר הגיע רבינו, כנכנס לימין אמר לרבי נתן, אף הוא ביקן, השם יסבור, השם יסבור, גוי מר, תומד כרצוי נו. אוי, אוי, הרב, ותומד כזה, יחיד אוהיו, מלבריאות העולם. רב כזה ותלמיד כזה, וגם כן כל התלמידים של רבינו. מה שזה, מה שזה. ברוך השם, אני הייתי רצוץ ושבור ונחנה, אבל הלב. בפנים, היה האמת בוער כאש להבה. זה היה נס. היה בטבריה, מחסידי קרלין, והם, כשאחד בעצם עשו מתוירים, איזה דבר טוב, צדקה, חסד, עוד הוא חשוב בעיר מאוד, והם מתנו לו שם של צדיק. והוא, כולם צחקים, הוא לא היה מצחק, הוא היה עבד השם, ויש כושר, הוא לא היה מצחק, אבל אף על פי כן,
בניבו היה להתנגדות הברסלב, כי אולי יכול לשנות העולם. לשנות העולם רק אין את יוון. נגד כל העולם. אוי, אבוי נשמד. אוי, אוי. אוי, כמה אני אהבתי את ברסלב. אני מצאתי את נפשי לנסוע מטבריה מירושלים בזמן שאין לי, אין לי כסף, אין לי לחם של הילדים, אין לי בגד של הילדים. אני נסעתי לירושלים. הם כולם עניים, משהו שלנו היו עניים, כן. נו, אצל עניים אפשר לאכול, אפשר לקבל כסף, אפילו לא הרבה, אפילו, אבל הם עניים. אני סבלתי עם אין כסף, אין לחם. אני הולך לחנות, הוא לא יתן לי, אם אני רעב, אם אני רעב או לא, זה לא יצחק שלו. את רואה איזה לחם? כסף. אני לא רואה לי כסף. וגם כן, מים לא היה לי. ירושלים, הוא ידעו איך יגודו במים. היום יש מעיינות ויש, אבל אז מעיין אחד בכל ירושלים. אז היה שני מיני מים, מים לנטילה ומים לשתייה, לשתייה. בית הכנסת לא עושים, לא קוינים לשתייה, לא קוינים, קוינים בזול, מים לנטילה. לא יכול לי מים לשתות, לא ילחם ולא מים. ואני כשנסעתי לירושלים, הסתכלתי עליי, איך אתה נוסע? למי אתה נוסע? מה אתה עושה שם? נהיה לך לאכול לחם. אני הסתכלתי על זה, אני מסרתי את נפשי. כן, אני צריך לשמוע מהם, נפטו להם מזה, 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 איזה דבר, מרבינו. כל פעם היה סיבות אחרות וניסים אחרים על הנסיעה. מה, כשאין כסף, אפשר לנסוע. ירושלים, חיפה, מצריכים כסף לשלם, בשביל ההצעות, ובשביל לחם. אבל אצל שמזבוח, הכל רשום, יש חשבון. הכל רשום. השם יזבורך רויה, את הלב שלי. הוא ראה שאני נוצריה במשיכות נפש בשמוע איזה דיבר מרבינו. כן, אז קודם לי, תמיד היא היגה. אבל אני הייתי חי.
והסברתי, רעב, חרפת רעב, וגם מים לא יראה לי. נסיעה כזו, זה יחיד בו אליו. סיפרתי לך פעם שאני פגשתי את רבולטו שויכת, את רבולטו קליני, חושב קלין, הוא היה בעל שם כזה שהוא צדיק, שהוא גדול, שהוא עבד השם, שהוא עושה צדוק וחסד. שם כזה, כמו בירגנט. אז אני הייתי רוצה לנסוע לירושלים, אבל בלי כסף אפשר לנסוע, אז ראיתי את הרולטר, אמרתי, אולי הוא ירבה לי. אני אמרתי, הרולטר, יש לי בקשה ממך. מה יש? אני צריך 4.5 לירה. אז הוא מסתכל עליי, כמו משוגע, מה הוא מדבר? אני עשיר, אני יש לי 0.5 לירה, בבנק יש 0.5 לירה, יש לירות, אבל אני רק גרושים.